קורה חברים יקרים, אני רוצה להזכיר לכם שאפשר לתמוך בדרך הפורטנייט בחנות בחינם לגמרי וזה עוזר לי בטירוף. כל מה שאתם צריכים זה להיכנס לאייטם שופ, להיכנס לסופורט הקריאטור, לרשום את השם שלי TLV, מקף תחתון זיגזג זונג ולאשר את זה, ואתם תראו פה למעלה מימין שאתם תומכים בי. תודה רבה, אוהב אתכם אנשים יקרים. אל תשכחו לפרגן בלייק, להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמות כדי להישאר מותקנים. בואו נגיע ל-3500 לייקים, אם נגיע למטרה הזאת, אני אוהב אתכם. זהו, אין... אחי, מה קרה שיש לי זה? שלום שרק חלק בפורטנייט, אשכרה. אחרי הרבה זמן. תוך השפעה. יש עלי 7 אנשים עם שודניה. אימאלה אחי, אימאלה. מה אני מת? אשכרה... אתה יודע להזיג לי, דבר איתי, אני חושב. יאללה, לי דיבור. טוב, אתם יודעים שבסולו רגיל אני לא יודע להפסיד, כי אני גבר מדי. איי, חנון. הלוואי שיש להם שילדים, הלוואי שיש להם שילדים. אין להם שילד אחד, אני בלם. איי. הכל טוב, ליאן. רגע, יש פה שני ריפטים, מה הלוז? ריפט אחד לקחתי איתי. וואלה, אנשים עכשיו שבאו בדיוק. זה שטויות האלה. מה זה? פשוט לא זזה בן אדם. אוי, לא. בוא נה, איזה פחי השפע, מה זה האנשים האלה, חבר'ה? מה זה הדבר הזה? זה אנשים שלא יודעים לשחק, למה שמים אותם בפורטנייט? אה, אני יודע, רק כי פשוט אנשים שלא יודעים לשחק בפורטנייט. היה לך פאמפ... לא נכון, לא לקחתי את הפאמפ! אימאלה. אני בהלם. נשבע שאני בהלם. אני מקווה שבאיירדרופ הזה יצא פאמפ, או שפה יצא פאמפ, או שיצא טקטיקה, או שיצא משהו. אני בהלם מעצמי. לקחתי בטעות הפצצות האלה ב-6. לא שמתי לב. אימאלה, לא יצא פה פאמפ. אלוהים ישמור ויעזור לי. פאמפ זה לחלשים, ככה אתה מדבר, אה? ככה אתה רוצה שאני אמות, איידן אסדי? היה שם גם ב-90, כן, אבל הייתי רציתי להזדרס כי אסון נגיע. אומייגאד, שיצא פה פעם, שוד נחדש, שווי, טקטיקל, בעזרת השם, משהו, וכלום. זה היה ברור לי שלא יצא פה כלום, הכל טוב. אנחנו נלך לחפש בדסטי. דסטי ניבות. אני עדיין נשמע צרות, חבר'ה? עוד לא הסתדר לי. בלי שוד גם במשחק, נראה לי זה לא משחק. חבר'ה, ראיתם את הסטורי החדש שאפשר לעלות לזה, ליוטיוב? אני אבדוק איך זה עובד, ונראה לי אני אעלה כל יום סטורי כך, זה חמוד, אתם יודעים, כך של פתיחת בוקר, סיום יום, דברים כאלה נחמדים. תזרוק את כל הלוט שלך. או! או! בסדר, יש לנו שוגן, חבר'ה, הכל טוב. זיגי זה לחלשים. אני חלש. מה עם הצחוק המרושע? איך אתה רוצה שאני אשחק צחוק מרושע שאני לא יכול לדבר? כן, כן אחי, תתעופף כאילו אתה איזה משהו. נראה לי הם קלטו אותי.
בוא נשבע שאני אעשה הרבה סולו סקואדים עם כל האנשים פה נגרים. אז זה כיף. זה מאמן אותי לקראת ההזעות שלי בטורנירים. נעשה לייב בוקר, לא... לייב בוקר זה קשוח, חבר'ה. הפעמון שלי ידפק, באמת ידפק. כאילו, ומה זה לא טוב הפעמון? אם אני אעשה לייב בוקר, צהריים וערב, ובאמצע ידחוף... באמצע אני אדחוף סרטון, הפעמון שלי פשוט יתדפק, יערס, ימות, ריפ פעמון. אני לא רוצה שהפעמון שלי ימות. התקבלת את הטורניר? לא, חבר'ה, לא התקבלתי בסוף. אתה יודע שאתה יכול להעיף את מי שאיתך? שמעתי על כל מיני סרטונים שטותיים, אבל בסדר. כל אחד ומה שהוא צופה, אה? אתה משתפן, למה טיים אאוט? ואז אתה רושם את זה בצחוק, אז למה... אז למה אתה רושם את זה מההתחלה אם אתה אומר את זה בצחוק? אני חייב לדעת, אני חייב להבין, אחי. למה לרשום את זה בצחוק? כי אם תקבל ממני טיים אאוט ואתה יודע את זה שאתה תקבל טיים אאוט, או בן אפילו. אם אני אתן את זה, זה בן, כי אני לא משתמש כמעט בטיים אאוטים. לא הבנתי אותך, אחי, אבל בסדר, לא משנה. אין לך עוד צ'אנס. נהיה רחמן ורחנון. אני אתן לך עוד צ'אנס, יש שם מלא אנשים. לקחתי את ה-RPG. אם לא היה בלום... באמת אני צריך להפסיק חורר. פשוט להפסיק חורר. היום בוא ניקח את זה. חורר רק עם זיק חורר. אתם רוצים אתגר זיק חורר? סתם, אנחנו נתתי לכם איזה מטרה באיזה סרטון ולא הגענו אליה. המטרות שלי חשובות, אתם צריכים להבין. הכפרה. הכפרה. נראה לי כבר הרימו את כולם הרימו. איזה RPG, באמת, אתה שחקן מדהים עם RPG. כן, אתה עושה... איזה אדיטור אתה, אחי? אני אתן לך אדיט לפרצוף, אני אתן לך. כך, כך, פאף, פאף. רגע, חבר שלך בא להציל אותך, אז שנייה אני... אוכל לבוא, אחי. אני מלא... מה?! כפרה, תגזגז, תגזגז הביתה, נשמה. גזגז. גזגז כפרה, גזגז. מה זה, באמת אני חושב שזה היה באג, אבל בסדר, לא משנה. גזגזתי אותו מהעולם. יש לי את כל המבחר פה, בוא נגיד ככה. אתם רואים, אני אקח גם את זה. אקח את זה. על הפיגוז. רק נתין את זה. פיגוזים. אני מאוד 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 מקווה שאני לא נגד סקואד אחרון, אה? אני רואה כבר אנשים שם שבנו, בעזרת השם הם רק שתיים, ולא סקואד שלם. תסתכלו, אני נגן להם בינתיים. איזה זמר, באמת. זמר ונגן פלוס. בוא נה, אני לא יודע אם ירו בי מאחורה, מה זה היה פה? מה?
נו, הוא כייס לי, איזה פחית השפעת, אחי. איזה טעות אני עושה שנכנסתי לריפט הזה? איך ידעתי שהם התחילו לרסס לי את המוח? אח יקר. אח יקר, גם אני יכול להגיע למעלה. נבהלתם כפרה? ג'י חברים יקרים, כל מי שפה מוזמן להירשם לרוס ולתת בלייק, איזי פאקינג פיזי, הפאקינג נוב. עכשיו הילדים הקטנים האלה, אבל זיגי, זה לא היה קל, זיגי, זה לא היה איזי, זיגי, תנו בלייק, תנו בסאב, אפילו פעמון, ג'י ג'י בצ'אט, אנשים יקרים, איזי פאקינג פיזי של משחק, קליל, ג'י ג'י.